אהלן, מה נשמע? זה ליאון, אני אראה לכם איך, מה אנחנו עשינו באימון הרגליים שלנו. קודם כל התחלנו בפרונט סקוואט, שזה אני כרגע. לאחר מכן עשינו סקוואט רגיל, התחלנו מ-20 קילו כל צעד, התחלנו לעלות משקלים בהתאם לחזרות. עשינו 15 חזרות בהתחלה, 12, 10, 8 ו-6. אוקיי, תסתכלו על התנועה ועל הטכניקה, שאנחנו פותחים קצת יותר פיסוק, שזה גם יעזור לכם להרים יותר משקל. זה גם מכניס לכם לעבודה את ארבע ראשי הפנימיות של הרגל. בסקוואטים מאוד חשוב טכניקה ולא משקלי עבודה גבוהים, שימו לב לזה, ותזהרו גם לא להפליץ בדרך, זה גם מאוד חשוב. תראו שאין אנשים ליד. כן, מה שבתם אתם רואים בסרטון זה אנחנו עושים את הסקוואטים, אני עם החולצה אדומה, אני פותח קצת יותר פיסוק כרגע, בשביל שלתת יותר טווח תנועה לרדת למטה, שכן אני עושה דיפ סקוואט, אני לא יורד שליש או כלום חזרות כמו כשאר אנשים, אני לא יודע למה הם עושים את זה. אני אחרי הרבה נראה לי שהגענו במשקל, היה לי 120 קילו, זה לא כזה הרבה, אבל הטווח תנועה אמור להיות גבוה וטוב. זה התרגל הראשון בכל מקרה הסקוואטים, מה שאני ועורד עשינו באימון שלנו. כרגע אני עושה על ה-120, עשיתי פה 6 חזרות, כמובן שצלמו אותי כמה שניות, כן, אתם לא, אתם תמותו משעמם, תראו אותי עושה סקוואטים מלא. תשימו לב שהכאבים שלכם על הקרקע, חזק על העקב. התרגיל השני פה זה הכפיפה במכונה, זה להמסטרינג, לחלק האחורי של הרגל. שימו לב שאתם מכוונים את זה בדיוק שאתם תוכלו עם העקב לעבוד. אתם רואים לפי הרגל שלי, העקב שלי מובילה אחורה, אני מכופף ולאט לאט אני מרים את הרגל למעלה. אוקיי? כל המטרה של התרגיל, כשאתם מעלים את הרגליים למעלה, לאט לאט. אוקיי? לא למהר. לאחר מכן עשינו פה, בהאק סקוואט, עשינו עמידת שרה, כי עמידת שרה יותר יעבוד לכם על ארבע ראשי החיצוני של הרגל, אוקיי? וזה תרגיל מבודד, אז אתם יכולים לעשות את זה כמו שצריך בטכניקה מעולה, וגם מי שרוצה ללמוד לעשות סקוואטים, זה מקום מצוין לעשות. תרגיל לאחר מכן עשינו להמסטרינג, זה טיפה לשילוב שאני עשיתי, אמרתי יאללה בואו נעשה, בואו נאלתר דברים, וזה מצוין, מרגישים את הקיבוץ של ההמסטרינג למטה ממש טוב. וכשאני עולה אני לא עולה עד הסוף, לא עובד עם אגף תחתון, רק על ההמסטרינג, אוקיי? אנחנו חוזרים עוד פעם על הקליפ, כי זה קליפ די קצר. עשינו גם עוד שני תרגילים של תאומים, שלא צילמנו, כי היו אנשים ודיברנו בזה. תרגיל אחד של 777, שאני אשחרר בהמשך. זה בעצם 7 חזרות, רגליים צמודות, פתוחות וסגורות, לאצבעות, לתאומים, ותרגיל בלחיצת רגליים. לחיצת רגליים עשינו 15 חזרות, 4 סטים, אוקיי? זה על של התאומים. לאחר מכן עשינו חצי שעה אירובי במדרגות. מוות טוטלי. אז אם אתם רוצים לשאול שאלות או משהו, בכיף אני אסביר, יראה איך עושים, מה שאתם לא רוצים. וזהו, ואני מקווה שהבנתם. ושיהיה לכם אחלה יום מצוין.